נציב יום, אמרי יצחק בן אביגיל סנדי לא יצטרך ניתוח ויעברו לו כל האלרגיות מהרה, אמן. הלכות הלילה לקמים בחצות. שאלה, מי שקם בחצות הלילה ונשאר עד הבוקר, מתי יברך ברכות השחר? תשובה, כתב השולחן ערוך סימן ממזן, סעיף יוד ג' יברך את כל הברכות בחצות הלילה לפני לימודו. חוץ מברכת הנותן לסכבי בינה, שיברך בעלות השחר. אמנם המקובלים כתבו שיברך את כל ברכות השחר מיד כשיקום משנתו בחצות הלילה, וכן כתב הרשש בנהר שלום דף כף, וכן כתב הבן איש חי פרשת תולדות. שאלה, מי שקם בחצות הלילה לעסוק בתורה ואחר כך חוזר לישון עד התפילה, מתי יברך ברכות השחר? תשובה, כתב המשנה ברורה סימן ממזן שיברך את כל ברכות השחר בחצות לילה חוץ מברכת אלוקי נשמה במעביר שינה, שיברך אותן בבוקר כשיקום משינתו. אבל המקובלים כתבו שיברך את כל הברכות בחצות הלילה, וכן כתב הבן איש חי פרשת תולדות שיברך בחצות הלילה, וכן כתב הרשש. אבל כתבו האחרונים שיזהר מאוד לעשות לו סימן שלא יחזור ויברכן שוב בבוקר מחמת הרגלו, ויקשל בברכות לבטלה ויצא שכרו בהפסדו. בגלל שהוא קם חצות ומברך ברכות השחר, הולך לישון. הוא רגיל לברך תמיד אחרי שהוא קם בבוקר. לברך עוד פעם, שיזהר, יעשה לו סימן, שלא יחזור לברך ברכות השחר עוד פעם. שאלה, מי שקם בלילה ללמוד, מתי יברך את ברכת הנותן לסכבי בינה? תשובה, כתב המשנה ברורה שאם לא שמע קול תרנגול בלילה, יברך ברכת הנותן לסכבי בינה רק בעלות השחר. ולפי המקובלים, יברך מיד בחצות הלילה כשאר כל הברכות. שאלה, מי שנשאר ער כל הלילה, מתי יברך ברכות השחר? תשובה, כתב המשנה ברורה, יברך את כל הברכות לאחר עלות השחר. חוץ מברכות התורה, שיצא ידי חובה מאחר. ואם ישן ביום הקודם, בשינת קבע, יברך בעלות השחר גם את ברכות התורה. ולפי המקובלים יברך את כל הברכות מיד בחצות הלילה, חוץ מברכות התורה, שיברך בעלות השחר. וכן כתב הארי זיכרונו לברכה בשער הכוונות, וכן פסק החידה בברכי יוסף, באות מבא והבן איש חי בפרשת תולדות. שאלה, ממתי הוא זמן אמירת תיקון חצות, ועד מתי אפשר לאומרו? תשובה, כתבו רב הפוסקים שזמנו הוא מחצות הלילה. וכן כתב הארי הקדוש זיכרונו לחיי העולם הבא. מפני שבשעה זו הקדוש ברוך הוא מקונן על חורבן בית המקדש, כמו שכתבו חכמים זיכרונם ברכה. ובעל התניא בסידור הרב כתב שיכול לאומרו שעתיים לפני חצות הלילה, מפני שזמנו הוא מתחילת השמורה האמצעית, בזמן אמירתו הוא עד עלות השחר. שאלה, מישהו אנוס או שהוא בדרך וכדומה,
ואינו יכול לומר את כל סדר תיקון חצות. מה יעשה? תשובה. כתב הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, בשו"ת צלמת חיים, סימן א', שיאמר לפחות את מזמור על נהרות בבל, בתהילים קופלמת זן, או את מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תהילים סמך ת', מפני שתיקון חצות הוא מהדברים שאין להם שיעור, ולכן יוכל לצאת בזה בשעת הדחק. שאלה, אם קם מעט קודם עלות השחר, יש לו זמן לומר תיקון חצות או סליחות, ואין לו זמן לומר את שניהם, מה עדיף לומר? תשובה. כתב בשערי תשובה סימן א', בשם מהר"ם זקוטה, שבאופן זה עדיף שיאמר תיקון חצות. וכן כתב בברכי יוסף, סימן א' סעיף ג', שבאופן זה יאמר תיקון חצות, שהוא עיקר יותר גדול. וכן כתב הגאון רבי חיים פלאג'י, כף החיים, סימן ג' או תלמד ג'. וכן כתב הבן ישחי, פרשת וישלח, עוד ת'. וכן כתב הגאון רבי רפאל ברוך טולדנו, קיצור שולחן ערוך, סימן א' עוד ב'. שאלה, אם קם מעט קודם עלות השחר, יש לו זמן לומר תיקון חצות, או לעסוק בתורה, איזה מהם עדיף? תשובה, כתב הגאון רבי חיים פלאג'י, בכף החיים סימן ג' או תלמד ג', וכן הבן ישחי פרשת וישלח או תלמד ת', באופן זה עדיף לומר תיקון חצות, מאשר לעסוק בתורה, כיוון שדבר בעיתו מה טוב. שאלה, מי שאינו יכול לקום חצות וגם להתפלל בהנץ החמה, איזה מהם עדיף? האם כמעט חצות או תפילה בהנץ החמה? תשובה, כתב הבן ישחי פרשת וישלח, שאמירת תיקון חצות עדיפה על תפילה בהנץ החמה. וכן כתב הגאון רבי בן ציון אבא שאול, באור לציון חלק ב' פרק מ"ב, אותיות ט'. וכתב שהטעם לכך הוא, מפני שתפילה בהנץ החמה היא הידור מצווה, ואמירת תיקון חצות היא חובה על כל אחד. שאלה, כיצד צריך לשבת בתיקון חצות? תשובה, כתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא בשער הכוונות דף נ"ח, באמירת תיקון חצות, צריך לשבת ללא נעליים, ליד הפתח על הקרקע, ויפרוס איזה שטיח על הקרקע ועליו יישב עד סיום תיקון לאה. וטוב לשים אפר במקום הנחת תפילין, אבל ייזהר מאוד לרחוץ את מקום נתינת האפר לאחר סיום אמירת תיקון חצות, כדי שלא יהיה האפר חוצץ בין התפילין לבשרו. זה מדובר לא עכשיו. כל שנת השמיטה אומרים תיקון לאה ולא צריך לשבת שם, אפשר לשבת על כיסא רגיל וכו'. שאלה, מתי הוא זמן חצות הלילה? תשובה, כתבו רוב האחרונים שזמן חצות הלילה הוא 12 שעות לאחר חצות היום, וכן פסק השערי תשובה בסימן א' ג', ורבנו זלמן מלאדי בשולחן ערוך הרב סימן א', וכן כתב המשנה ברורה סימן א' ת', והבאר היטב שם. וכן כתבו הבן ישחי פרשת וישלח וכף החיים סימן א'. ויש אחרונים שכתבו בזמן חצות הלילה הוא 6 שעות לאחר צאת הכוכבים. וכן פסק המגן אברהם סימן א' ואלי הרמב"א סימן א' א' במשנת חסידים במסכת חצות פרק א' ואבן השוהם סימן כף ב', ובקונטרס תיקון חצות בהביא שכן כתבו גם בתשובות הראש ומרחו במחצית השקל ובצוואת רבי נפתלי כץ ועולת תמיד והרמז והמקדש מלך והדבר שמואל. שאלה, האם מותר לאכול ולשתות מחצות הלילה עד הבוקר? תשובה, אם נשאר ער ולא ישן כל הלילה יוכל לאכול ולשתות עד עלות השחר. חצי שעה קודם עלות השחר מותר לאכול רק פחות מקבצה,
כמו שכתב השולחן ערוך סימן פייטט. ואם ישן בלילה על מיטתו, כתב הזוהר הקדוש פרשת ויקהל, דף רש תת וו, שאין לו לאכול כלל עד לאחר תפילת שחרית. וכן כתב החידה בספרו שוט, יוסף אומץ, סימן יוזן, עוד בית. כך נוהגים במדינתנו שלא אוכלים כלל מחצות עד הבוקר. ומישהו חלש מאוד, יש מאחרונים שתירו לאכול קצת רק כדי ליישב דעתו, אבל לא למלא את אהבתו. ולגבי שתיית מים או קפה, הרמק והמרחו פרשו בזוהר הקדוש הנעל שכל האיסור הוא רק לאכול, אבל לשתות מותר. בחידה כתב בברכי יוסף, יש לשתות קפה דווקא ללא סוכר, וכן כתב על הפרי חדש, בסימן פייטט. אמנם יש כמה אחרונים שתירו לשתות קפה, אפילו עם חלב וסוכר, וכן פסקו הבן ישחי פרשת ניצבים, המשנה ברורה סימן תקפה, יש שחמירו שעשו לשתות אפילו מים, וכן פסקו אגרח פלאג'י במועד לכל חי סימן יוד ב' באליה רבה בעוד. בגאון רבי אליעזר פאפו בספרו חסד לאלפים, הבטיח שמי שלא ישתה אפילו מים, אפילו במקום מיחוש, רפואתו מהרה תמצא מן השמיים. שאלה, אם אינו מכוון באמירת תיקון חצות כראוי, באומרו ללא צער ובחייה, האם כדאי לאומרו או מוטב שלא לאומרו? תשובה, כתב הבן איש חי בשו"ת רב פעלים, הנה בכל המצוות, המעשה הוא העיקר ולא המחשבה. ולכן רק בברכת אבות שב-18 הכוונה מעכבת. כמו שכתב הזוהר הקדוש פרשת ויחי, דף רמג. וזה לשונו, מי שליבו תרוד ורוצה להתפלל תפילתו, והוא בצרה, ולא יכול לסדר שבח אדונו כראוי. אף על פי שאינו יכול לכוון הלב והרצון כראוי, לסדר שבח אדונו ולא יגרע ממנו. ואף על פי שבוודאי, אם יצרף האדם יחד עם זה את מחשבתו, יגיעו הדברים לפעול תיקונים יותר גדולים בעולמות היותר עליונים. הנה טענה זו היא טענת היצר הרע, שמראה תלפיים בסימני טהרה, כדי לבטל את האדם לקיים המצוות ואת הדברים שבקדושה. ולכן אף מי שתרוד הרבה, יאמר תיקון חצות איך שיכול. ומסיים הבן איש חי, שבוודאי צריך כל אחד להשתדל להתאמץ בכל יכולתו, להגיע לשלמות הכוונה וזכות המחשבה באמירת תיקון חצות. שאלה, האם אמירת תיקון חצות הוא חובה, או בגדר מעלה ושבח בלבד? והאם יש בזה חילוק בין תלמידי חכמים לבעלי בתים? תשובה, כתב החידה בספרו פתח עיניים, ברכות ג' בשם תשובת רבנו ההיגאון, שהוא חיוב על כל אחד לומר תיקון חצות בין תלמידי חכמים ובין בעלי בתים. וכן כתב רבנו חיים פלאג'י בספרו רוח חיים אות א', שמשמעות לשון הראש והבית יוסף בסימן א', שכתבו שראוי לכל ירא שמיים שיהיה מתעונן ודואג על חורבן בית המקדש, משמע שאין חילוק בין תלמידי חכמים לבעלי בתים, אלא שניהם מחויבים להתעונן על חורבן בית המקדש. וכן כתב הנודע ביהודה בספרו דרושי הצלח, דרוש בית סעיף כף א', וזה לשונו, ועל כל פנים בין הלומדים ובין דלת העם, קודם כל יסדרו תיקון חצות, ובפרט בזמן הזה, בעוונותינו הרבים מתגברים הרשעים, ונותנים כוח לקליפות, וזהו אריכות גלותנו, וראוי לעשות מלחמה בתחבולות נגד הקליפות, ולהתיש כוחם על ידי תיקון חצות, וראוי לכל אחד להיזהר בזה יותר מאשר היו צריכים הדורות הראשונים להיזהר בזה, עד כאן לשונו. מעיין בספר קו הישר, פרק צדק צדיק ג' שהעריך בזה הרבה, וכן בשלה בחולין דרך חיים כף א', בספר יסוד בשורש עבודה שער ב' פרק א', וכן כתב הגרו בספרו מעשה רב סימן א', וכן כתב הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, ולכן כתב החידה בברכי יוסף סימן א' עוד ג', שמותר לעשות תיקון חצות בחבורה
מפני שאינו חסידות אלא חיוב. הוא מוסיף עוד אחידה, שבאוזנינו שמענו ובעינינו ראינו כמה עיירות שנהגו לעשותו את תיקון חצות ברוב עם. עד כאן דבריו. וכן נהגו בפרשבורג, בישיבתו של החתם סופר, לעשות תיקון חצות ברוב עם בכל ליל שישי. וכן כתב המשנה ברורה, סימן א', סעיף קטן ת', שעדיף לומר תיקון חצות בחבורה, כי ברוב עם הדרת מלך. שאלה, באילו ימים אומרים תיקון רחל? באילו ימים אומרים תיקון לאה? תשובה, בכל ימות השנה אומרים תיקון רחל ותיקון לאה. ובימים דלהלן, אין אומרים תיקון רחל, אלא תיקון לאה בלבד. ימי חודש ניסן, כמו עכשיו, ימי ספירת העומר, מוצאי חג השבועות, עד י' ב' סיוון, ט"ו באב, חודש תשרי, ימי חנוכה ופורים, ט"ו בשבט, ליל ראש חודש, וכל ימי שנת השמיטה בארץ ישראל, וכן כל הימים שאין אומרים בהם תחנון, אומרים רק תיקון לאה. וכן בבית האבל, ובבית החתן, ובליל המילה. אבי הבן והסנדק לא אומרים תיקון רחל. ובליל יום הכיפורים יש נוהגים לומר תיקון חצות, מביא מתי אפרים טרית. ובליל יום טוב, כתב רבי חיים פלאג'י, בכף החיים ג' למד ד', שיאמר תיקון לאה. והבן ישחי פרשת וישלח כתב שאין לומר בליל שבת, לא תיקון רחל ולא תיקון לאה. אבל בכף החיים, סימן קטן י' ג', בבעל התניה בסידור הרב כתבו שבליל שבת ביום טוב יאמר תיקון לאה. וכן כתב על השערי ציון. וכן כתב בסידור רבי שבתאי מרשקוב, זכותו תגן עלינו, אמן. ובליל ראש חודש, כתבו הבן ישחי, פרשת ויקרא סעיף ד', בכף החיים סימן א', סעיף קטן י"א, שאם הוא ליל ראש חודש, אם הוא ליל ראש חודש לאחר המולד, אין אומרים תיקון רחל. ובליל תשעה באב, יאמר תיקון רחל בלבד. שאלה, מה עדיף ללמוד בחצות הלילה? תשובה, כתבו המשנה ברורה, סימן א', סעיף קטן ט', בבאר היטב, בשם הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שלאחר אמירת תיקון חצות, לימוד המשניות קודם לכל דבר, ועל ידו זוכה אדם לנשמה, כי משנה אותיות נשמה, ואם יש לו יד בחוכמת האמת, הזמן הזה הוא מסוגל מאוד. ובזוהר הקדוש ויקרא כף ג' כתב שהלילה מסוגל מאוד ללימוד התורה שבעל פה, מפני שהיא כנגד ספירת המלכות. אז זאת אומרת, יש לנו פה את כל הדינים שאנחנו נצטרכים בשביל לדעת, תחזרו עליהם עוד פעם ועוד פעם, כדי שיהיו רשומים בראשכם היטב היטב, ובעזרת השם יתברך, תקפידו, תיקון חצות, וכל המעלות והנפלאות שלמדנו בספר הזה, יחולו על ראשכם תמיד, אמן ואמן.
רבי חנניה.